לקראת חג החנוכה מן הראוי להתבונן בעובדה שחג החנוכה הוא לא עוד חג. מה שמייחד אותו, שבלי נס חנוכה, שבו המעטים והחלשים ניצחו את הרבים, את האימפריה היוונית שהגיעו כאן לארץ עם צבא אדיר, עם פילי מלחמה, ומתתיהו בן יוחנן כהן גדול וחמשת בניו אספו סביבם את הקבוצה שנקראה בשם המכבים, בלעדיהם עם ישראל לא היה קיים היום. לא שהגוף לא היה קיים, אבל לא היה עם ישראל, משום שהעם היה מתבולל בכל הגויים, פי שמהמתייבנים אכן לא נשאר שריד יהודי עד עצם היום הזה, כלומר צאצאיהם, יכול להיות שהם חיים בעולם, אבל מעורבבים בגויים, אפילו לא יודעים שהם באו מצאצאי אותם יהודים שוויתרו על דתם בגלל התעמולה היוונית שהורידה אותם מערכי היהדות. היוונים לא ביקשו לאבד את הגוף של עם ישראל כמו המן בנס פורים או היטלר במלחמת העולם השנייה, אלא הם רצו את הרוח של עם ישראל. הם ביקשו להרוג את התרבות היהודית, את לימוד התורה, את שמירת השבת, את ברית המילה, את המצוות שמייחדות את עם ישראל מכל העמים. וכפי שרואים היום לצערנו, שצעירים יהודים רבים שלא התחנכו על ברכי התורה, כאשר גדלים ויוצאים לחיים, יוצאים לעולם, מאבדים את הזהות היהודית, מתבוללים בגויים, וכבר ילדיהם או נכדיהם נמחקים מהאומה הישראלית. המכבים חרטו על דגלם את ראשי התיבות של הפסוק מי כמוך באלים השם, וקראו לעצמם בשם מכבים. אגב, מכבים בכף ולא בקוף, כפי שאותם שניסו בדור שלפנינו לעצב עם יהודי חדש, החליפו את הכף בקוף, כאילו שמכבים מלשון מכבת, משום שלא רצו לגלות את האמת לדור הבא שהמכבים מסרו נפשם על תורת ישראל ולא נלחמו בשביל להגן רק על הגוף. וכפי שהרחבנו בפרקים העוסקים בגזרות אנטיוכוס ומלחמות המכבים בחלק החמישי שבסדרת הספרים ארכיאולוגיה תנכית. וכידוע הקדוש ברוך הוא לא יחזב אותם, ולא רק שניצחו המעטים את הרבים והחלשים את הגיבורים, אלא גם השמן שהספיק ליום אחד דלק במנורת המקדש בדרך נס 8 ימים. זה היה כמו חיוך אלוקי של חיבה למכבים. התאמצתם להפיץ את אור התורה, תקבלו את אור המקדש ואור של חיים לכל ימי חייכם. גם היום, במדינת ישראל ובכל העולם, עם ישראל זקוק למכבים. למכבים הצועדים בדרכם של אבותינו ומוכנים לתת מעצמם בשביל לשמר את המורשת היהודית, כשרואים אחוזי התבוללות כל כך גבוהים בעולם וגם כאן בישראל. בידך, בידך להצילם. בואו נהיה כולנו כמו אותם מכבים שבזכותם עם ישראל נשמר וכולנו הצאצאים שלהם. בדורות הבאים של עם ישראל יהיו רק צאצאי מי שממשיך את שושלת הזהב של מקבלי ומוסרי התורה מדור לדור. היום ניתן להגיע לכל יהודי ויהודייה בכל מקום בעולם באמצעות לחיצת כפתור. משקיעים קצת זמן, מחברים את כל המכרים, את כל הקרובים לקבוצה, מחברים אותם לדברי תורה, לקבלת מסר יהודי מדי יום ביומו. בואו נהיה כולנו שליחים להעברת המסר היהודי לכל קרובנו ומכרנו, והם יעבירו הלאה לחבריהם. וכך נוכל לחבר אותם לשושלת הזהב היהודית מאז אברהם אבינו, דרך משה רבנו, וכל הדורות של גדולי וחכמי ישראל, הסבים והסבתות של כולנו שהיו מוכנים למסור נפש כדי להנחיל את המורשת היהודית לדורות הבאים. היו גם אתם מנהלי קבוצות, וגם אתם תהיו המכבים של הדורות הבאים. חזקו ואימצו.